רגליים טריולות. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. נשימות שמיניות. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. שימו לב, רגליים ששריעות. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. נשימות טריולות. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3. תכף חוזרים. זה. טריולות רגליים. 1, 2, 3, 1, 2, 3. נשימות שמיניות. 1, 2, 1, 2, 1, 2.